סימן תוף קוף תסבוב באקדומה של המשנה ברורה. לפני שנקרא את האקדומה של המשנה ברורה בפנים, אני אקדים הקדמה על פי דברי המשנה ברורה. כתוב בגמורה בביצה חוף ד' עמוד בייס, נוכרי שאיבי דוירון לישראל ביום טוב. אם יש מאויס הימין במחובר או אסור, ולא ערב נמי אסורים בכדי שיעשו. כלומר, נוכרי שהביא לישראל מתנה ביום טף פירות, והחשש הוא שמה אותם פירות היו מחוברים ביום טף, והנוכרי קצץ אותם ביום טף כדי להביא אותם לישראל מתנה. אז לכן כתוב בגמורה, נוכרי שהביא ביום טף לישראל פירות. פירות כאלו שיש מאותו המין במחובר, חוששים שמה הם נתלשו ביום טף עצמו, והפירות אסורים עד בכדי שיעשו. מה הפשט עד בכדי שיעשו? נחלקו בזה הראשונים. דעת רש"י שבכדי שיעשו הכוונה בכדי שיעשו בליל יום טוב שני. אבל אחרי שיעור של בכדי שיעשו בליל יום טוב שני עצמו, כבר מותר להשתמש בפירות. כי הסיבה שחזל עשו את הפירות בכדי שיעשו היא בכדי שלא יהנה ממלאכס יום טוב. ואחרי שהוא המתין בליל יום טוב שני שיעור של זמן של בכדי שיעשו, הוא כבר לא נהנה ממלאכס יום טוב ממו נפשך. אם היום הקודם הוא קוידש, אז היום השני הוא חול והוא המתין בו בכדי שיעשו. אם היום השני הוא קוידש והיום הראשון הוא חול, אז הוא בכלל לא עשה איסור. כך שהתעשרה שי והסכימו לזה רוב הראשונים. אמנם יש מהראשונים שפרשו שהסיבה שחזל אסרו את הפירות בכדי שיעשו היא לא משום שלא יהנה ממלאכס יום טב, אלא חוששים שמה אותו יהודי שקיבל את המתנה יאמר לנוכרי ביום טב לעשות באיסור. אז לכן חזל אסרו את הפירות בכדי שיעשו, כדי שלא יהיה לו רווח מאותם פירות, וממילא בהזדמנות אחרת הוא לא יאמר לנוכרי לעשות לו איסור. ולפי זה האיסור של בכדי שיעשו הוא עד מוצא יום טוב שני. במוצא יום טוב שני הוא צריך להמתין בכדי שיעשו, כי מי יהיה מותר לו כבר בליל יום טוב ראשון, כבר בליל יום טוב שני, אז יהיה לו רווח מזה. יהיה לו רווח מזה שהגוי קצץ לו את הפירות, שיש לו פירות בליל יום טוב שני, וממילא הוא עלול לומר לנוכרי שיעשה לו איסור, שיעשה לו מלוכה ביום טוב עצמו. אז לכן לפי אותם שיטות בראשונים, אסור בכדי שיעשו עד מוצא יום טוב שני. נפקמינה נוספת, יש בין הטעם של רש"י שהסיבה שחזל אסור בכדי שיעשו הוא משום שלא יהנה ממלאכס איסור, לבין הטעם של שאר הראשונים שזה גזרה שאלוהים אמר לו לעשות, האם האיסור הוא רק למי שהובא בשבילו או גם לכל יהודי, לכל ישראל? אם הסיבה שלא יהנה ממלאכס יום טוב, האיסור הוא לכל אדם, לא רק למי שהובא בשבילו. אבל אם סיבת האיסור היא כדי שאלוהים אמר לו לעשות, האיסור הוא רק למי שהובא בשבילו, אבל לאחרים מותר, כי אין עוד אומחוי טוב אלוהי אלוהי, ולא חוששים שמה הוא יאמר לגוי לעשות באיסור לצורך אחרים. ממילא לפי השיטה הזאת, לאחרים יהיה מותר במועצו יום טוב מיד, ביום טוב עצמו אסור גם לאחרים משום מוקצה, אבל במוצאי יום טוב מותר מיד ולא צריך להמתין בכדי שיעשו. עכשיו עם האקדומה הזאת נקרא את האקדומה של המשנה ברורה בפנים. אומר המשנה ברורה, הנה קודם שניקונס בביור זה הסימן העתיק לשון הגמורה וביורי בדרך קצור. איסה בגמורה בביצה חוף ד' עמוד בייס, אומר רב פופה, אילחסה נוכרי שיבידוירון לישראל ביום טוב, אם יש מאויס ימין במחובר אוסור, ולא ערב נמי אסורים בכדי שיעשו. ופירש רש"י, דאי אסורים היינו משום מוקצה, מדלוי לוקטון מאתמויל, הקצינו מדייטי, ואפילו לרבשים מדלייסלי מוקצה באלמה, מוידה בוזה, במוקצה כזה שהוא לא לקט את זה מאתמול, הוא אקצה מדייטי, וזה מוקצה ביום טף, גם לפי רבשים מן שלייסלי מוקצה ביום טף. שלייסלי מוקצה אולי בכלל. ומיידה כיומה ולעורב אסורים בכדי שיעשו. עד כאן המשנה ברורה הסביר למה הפירות אסורים ביום טב עצמו. אבל למה הפירות אסורים לא ערב בכדי שיעשו? פירש רש"י, כדי שלא יהנה ממלאכס יום טב. ומיידה כיומה בכדי שיעשו אסורים, ומשמע דלאחר כן מותרים, היינו אפילו לערב ראשון נמי. אף על גב דליל יום טוב שני הוא,
ממתין רק בכדי שיעשו, ומותר אחרי שימתין בכדי שיעשו בליל יום טוב שני, ממון אפשך. אם הלילה של יום טוב שני הוא חול, הרי ימתין בכדי שיעשו ביום חול. ואם ליל יום טוב שני הוא קוידש, נמצא שנלקטו אתמול שהיום הראשון היה חול. ולזו השיטו הסכימו רוב הראשונים. ויש מהראשונים שפירשו מדקרומר כדי שיעשו משמע דבינן זמן הרוי להשיא, דהיינו לערב יום טוב שני, למוצאי יום טוב שני בכדי שיעשה. דאז הוא זמן חול וראוי להשיאה. וטיימום, טיימום שלכן חזל עשו את הפירות בכדי שיעשו במויצי יום טוב שני. דלפי כך החמירו חכמים לעשור כל היום שני וגם אחר כך בכדי עשייה דיאמר זה מוטורים במוצאו יום טוב ראשון חיישינן שמויים על אנוכי ביום טוב ראשון לכו לקוטלי כדי שיוכל לאכול מהם בשני. כלומר שהסיבה שחזל עשו בכדי שיעשו היא כדי שלא יוים על אנוכי לעשויס. אז ממילא יש כאן שני טעמים, טעם של רש"י ורוב הראשונים שכדי שלא יהנה ממלאכת איסור, טעם של שאר הראשונים כדי שהישראל לא יאמר לנוכי לעשות באיסור. נפקימין בין שתי הטעמים, אומר המשנה ברורה, האם הפירות אסורים עד מויצו יום טוב שני בכדי שיעשו. יש עוד נפקימין בין אלו השיטות, דלרשי וסייאת שלוי שפרשו הטעם שחמירו בכדי שיעשה כדי שלא יהנה ממלאכת יום טב, שייך דין זה, האיסור הזה של בכדי שיעשה שייך בין למי שהובא בשבילו ובין לאחרים, כי חזל עשו גם על אחרים ליהנות ממלאכת איסור. אבל לדאו אחרון עוד הטעם שהחמירו כדי שיעשה וכדי שלא יובוי לא אמר לכתחיל אלא אקום לך לקוית לי, יש מן הפויסקים דה סבירלו דה זה הטעם אינו שייך רק לעניין לאסור בכדי שיעשה למי שהובא בשבילו אבל לא לאחרים, דה בוודאי לא יאמר לאקום לך ולקוית לי כדי ליהנות לאחרים, דה אינו דום חויתה ולא אלוהי. וממילא לשיטה זו שסוברת שסיבת האיסור כדי שלא יאמר לו לעשויס באיסור ולכן לאחרים זה מותר כיוון שאין חשש שהישראל יאמר לגוי לעשות לצורך אחרים, וממילא לשיטה זו יש כולה לעניין אחרים דינו אסור לאחרים רק יום הראשון בלבד משום מוקצה ולאחר כך מותר מיד ואין צריך להמתין אפילו בכדי שיעשה. ויש מן הפויסקים שסובים גם לשיטה זו האיסור כדי שיעשה כולל בין לו בין לאחרים, לא ברור לי למה. אוי דיסה שום בגמורה, אם אין מאוי סיימין במחובר תויך התחום מותר חוץ לתחום אסור, ואי אוסור הסכימו הפויסקים דורק לאכול ולהנויס מזה, אבל בטלטול מותר, כי פירות שהובאו מחוץ לתחום מותרים בטלטול. עוד יש כולה לעניין תחומין דבו בשביל ישראל, זה מותר לישראל אחר לאכול אותו הדבר אפילו בוי ביום. ואתו נובי לבוי רתי סמן הזה בעזרת השם.